ישראכרט עסקים מציגה תשלום רשת, חיבור מהיר של דף תשלום מאובטח באתר העסק שלך. המוצר מאפשר חשבוניות חתומות דיגיטלית, מודול הוראות קבע וממשק ניהול. והמחיר? אטרקטיבי. לא סלקת, לא שילמת. ללא התחייבות או דמי הקמה וללא עמלת מינימום. והכל במקום אחד ובליווי אישי. תשלום רשת. כל מה שצריך כדי לקבל תשלום באתר העסק שלך. לחצו לפרטים נוספים.